כולם, היום אני אראה לכם איך להתקין את פאץ' הליגה הישראלית למחשב. השלב הראשון זה ללחוץ על הלינק ואז ללחוץ פה על ההורדה. זה קובץ יחסית גדול, אז ההורדה יכולה לקחת משהו כמו בין שעה לשעתיים. מה שמראה פה זה בגלל שהאינטרנט קצת איטי, אבל זה לא הורדה כל כך מסובכת, ואנחנו כנראה גם נעלה לינק עם הורדה שתיקח קצת פחות זמן, יותר מאוחר. פשוט היינו מאוד בלחץ להעלות את זה, וזה קבצים עלו כל הלילה. אז לי כבר יש את זה, זה מה שאתם מקבלים אחרי שזה סיים. יש פה כמה דברים, וזה לא ממש מסובך, רק צריך לעקוב אחרי הכללים, לעקוב אחרי השלבים, סליחה. אז דבר ראשון, אתם צריכים למצוא את התיקייה של פיפא 16 במחשב שלכם, בדרך כלל זה בפרוגרם פיילס, אוריגין גיימס, פיפא 16. עכשיו יש לכם פה כמה דברים. דבר ראשון שאתם צריכים לעשות, זה לקחת תיקייה שקוראים לה DLC, ולגרור אותה למחשב, ללחוץ פה על Replace, אני לא אעשה את זה כי כבר יש לי את זה, אז אני לא מעביר את התיקייה. זה השלב הראשון, זה בעצם מחליף את ה-DLC פה עם ה-DLC של המחשב. השלב השני זה להיכנס פה לתיקייה שקוראים לה דאטה, ובתוך התיקייה הזאת אתם מעתיקים 4 קבצים: DB, log, ScanSets ו-UI. זה בעצם 4 תיקיות שנשארו, אתם בוחרים אחת וגוררים אותם לפה ככה, ואז לוחצים על Replace Files כמו שהיה קודם, וזהו. עכשיו בעצם יש עוד דבר אחד שאתם צריכים לעשות, זה להתקין פה תוכנה קצרה. זו תוכנה מאוד פשוטה, זה לוקח ממש כמה שניות להעתיק אותה. אני לא אעתיק אותה כי כבר יש לי אותה, אבל אתם יכולים גם אפילו למחוק אותה אחרי זה, זה רק בשביל שלב ממש קטן ופשוט. זה מה שאתם מקבלים אחרי זה. אתם צריכים ללחוץ פה על File, ואז Open פיפא 16, אצלי זה כבר פתוח. ללחוץ פה Files ופיפא 16 שוב, ואחרי זה אתם מגיעים לפה ל-Tools, Regenerate BH, לוחצים את זה, ואז לוחצים על Yes. אצלי זה כבר נמצא. עכשיו אחרי ה-Yes זה לוקח ממש תהליך של איזה דקה בערך, וזהו, ואחרי זה אתם יכולים למחוק את זה, וזה בעצם שומר את הפיפא על המחשב שלכם, וזהו, עכשיו יש לכם את הפאץ' הליגה הישראלית. תודה שצפיתם.